שמח לכל נפשי, קומה לכל בשרי, בארץ יובי אויב בלי מויב. עד היום, 30 שנה אחרי הסתלקותו ופטירתו של הרבי מלובביץ', זה הניגון הכי מפורסם והכי מזוהה עם הרבי. הרבי ששלח שלוחים לכל העולם, שיצא לכבוש את העולם, לא מזוהה דווקא עם איזה ניגון של כיבוש שמח כמו פרצת, אלא דווקא עם ניגון שקט, מלא געגועים וכיסופים על המילים צמא לך נפשי. כן בקודש חזי שיחה לרויס וסחוך וידך שלום לכם, ברוכים הבאים להללו, פודקאסט הניגונים של צמא, אני שמולי קפלן, והפעם אנחנו עם צמא לך נפשי. לחן מיוחס, כנראה לרבי שניאור זלמן מליאדי, מייסד חסידות חב"ד, מילים מתהילים, ומי שגילה לנו אותו הוא הרבי מלובביץ'. ניגון שעל שמו נקרא פרויקט צמא כולו, ושהוא הסיפור הגדול שלנו בעולם, הצמאון הגדול לאלוקות שלא נגמר. חלק ראשון, צמא לך נפשי. המזמור הזה אומר דוד המלך בתהילים סמך ג' כשהוא במדבר, במדבר יהודה בורח מאויבים שלו. כשהוא אומר בארץ צייה ועייף בלי מים, הוא באמת נמצא בארץ צייה ועייף בלי מים. ודווקא שם, במדבר, שהצמאון למים הוא כפשוטו, הוא מדבר על צמאון לקדוש ברוך הוא, צמא לך נפשי, כמה לך בשרי. אז מה הסיפור של צמא לך נפשי? איך יכול להיות שברגע שאתה זקוק למים כפשוטו, אתה גם צמא לקדוש ברוך הוא כל הזמן? והאם אפשר בכלל להסביע את הצמאון הזה? בהיסטוריה האנושית היה איזשהו רעיון שעל מנת שאתה תיפגש עם הצמאון הרוחני שלך, אתה צריך לצאת אל המדבר איפה שאתה פוגש גם את הצמאון פיזי שלך. זה נדב אלפרין, משורר ומגיש הפודקאסט אש זרה. אם נדבר פה על ארץ ישראל, אז אנחנו יודעים על כת מדבר יהודה היהודית, שביקשו לחיות איזה שהם חיים נזיריים, איזו קהילה נזירית במדבר יהודה, מחוץ לירושלים, העיר הגדולה, מחוץ לחברה. זאת אומרת, במקום שבו לא מגישים לך מיד כוס מים שאתה צמא, גם לא מסיחים את דעתך מהצמאון הפנימי שלך. אני חושב שזו איזו נקודה שאפשר לראות במזמור אצל דוד המלך, שדווקא כשהוא מחוץ לעולם, דווקא כשהוא באקס-טריטוריה, פתאום הוא מרגיש מה הצמאון הפנימי שלו. בספר התניא מסביר אדמו"ר הזקן שכל דבר בעולם מורכב מאחד מארבעת היסודות, אש, רוח, מים, עפר, או מתערובת של כמה מהם יחד. הצמאון, הוא אומר, הוא מיסוד האש. בפשטות, כמו שהאש מחפשת לעלות למעלה כל הזמן, ככה אדם צמא מחפש משהו שאין לו. אבל יש בזה משהו יותר עמוק. כמו אש שורפת את הכל. זה הרב שבתאי סלבטיצקי, שליח הרבי בבלגיה, מרצה ומחבר ספרים. רק כשאתה צמא למשהו, אז כל העניינים האחרים שיש לך בעולם, כל השוקות האחרות, התאוות האחרות, הרצונות האחרות, כולם בעצם נשרפים. בן אדם הולך בארץ צייה ואויב, בלי מים, שום דבר אחר לא מעניין אותו. לא מעניין אותו שקר או שחם, לא מעניין אותו שהעסק הלך או לא הלך. הוא רוצה מים, הוא צמא למים. אז זה שורף בעצם את כל הדברים האחרים
שאולי לפני זה, זה היה לך מאוד מאוד חשוב הדברים האלה. עכשיו אתה מרוכז בדבר אחד. כמו שאמרנו במדבר, שהצימאון הפיזי שורף כל דבר אחר, דוד מתעורר לדבר על צימאון לקדוש ברוך הוא. מי שמשוחח למשל עם חברים שנכנסו לעזה, דווקא במקומות האלה שאתה זקוק לאיזו הגנה מעשית, פיזית, אז אתה גם שואל את עצמך שאלות גדולות על הקיום בכלל. אם אני יצא מכאן, מהפעולה הזאת בעזה, מהו הקיום שאני מקיים? מה הם חיי? ואיכשהו המזמור העתיק הזה, הוא נוגע בנקודה הזאת שמלחמה, שסכנה, היא זמן שמעורר לא רק את החוש ההישרדותי, אלא הוא מעורר גם את התהייה הקיומית. ואם אתה יודע, תמיד מדברים על איזה שהם פירמידות צרכים שיש לאדם, ושבשעת סכנה, אז הוא יורד לצורך הכי בסיסי. עכשיו הוא זקוק למים, עכשיו הוא זקוק ללחם. אז המזמור הזה באיזשהו מקום אומר שהסימן השאלה הקיומי, הצימאון הקיומי, הרצון באיזושהי תשובה, שהיא לא רק תשובה ברמת הלחם או המים, זה ממש ביסוד האדם. למה זה ככה? מה בקיום האנושי הבסיסי מעורר כל כך צימאון? עוד לפני שאנחנו אומרים צמא לך, צימאון לאלוקות, עצם זה שאדם צמא למשהו מעבר, גם בשעה שהוא צמא למים ממש. אני חושב שהחיים הם צימאון. במובן הכי פשוט, שהעובדה שאנחנו עכשיו יושבים כאן, אחד מול השני, אבל עוד כמה רגעים אנחנו לא נשב כאן, אנחנו נהיה במקום אחר, זו עדות על צימאון. כלומר, האדם הוא כל הזמן מבקש גאולה מהרגע הקודם. לעבור ממקום למקום, לא להיות באיזושהי סטגנציה, לא להיות באיזושהי התנוונות במשהו מסוים. במובן הזה, המקום שאין בו צימאון, וזה נכון גם מבחינה פיזית תאורה, אבל בעיניי גם, נאמר, מבחינה תודעתית, המקום שאין בו צימאון זה המוות. ואת הצימאון הזה שמניע אותנו, שגורם לנו לחפש ולהיות כל הזמן בתנועה כבני אדם, מרגיש שאי אפשר להסביע. המדבר הוא לא מקום שאנחנו נמצאים בו באופן זמני, ועוד רגע נגיע לים, למים, והצימאון הזה ייגמר. אלא המדבר הוא המקום. גם אם הגענו למקום שאותו חשבנו שחיפשנו, זה לא ממלא אותנו. תחושת הצימאון תישאר גם אחריו. אפשר לחיות בלי הצימאון התמידי הזה? אני לא רואה מצב כזה. זה ברי סחרוף שעשה ביצוע משלו לצמא לך נפשי באלבום שלו משנת תשע"א 2011. חלק מהחיים שלנו, חלק בסיסי מהבן אדם, הנשמה של הדבר הזה שנקרא נשמה של הבן אדם, הנשמה מתגעגעת. כל הזמן מתגעגעת למשהו שהיא שכחה, שהיא ידעה, שהיא מרגישה שחסר לה. או נחזור לברי ולקשר שלו לניגון, אבל זו הנקודה. יש לנו נשמה. הקיום שלנו פה בעולם הוא לא רק הגוף והפיזיות שלנו, אלא יש באדם רוחניות, נשמה שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, שמתגעגעת למשהו שאין פה, לעולם אחר, למקום אחר, ששום דבר מהעולם הזמני והפיזי לא יכול לספק את הצרכים הרוחניים של הנשמה, וזו הסיבה שתמיד נרגיש צמאים. יש באדם איזשהו יסוד שמתגעגע לאדם, איזשהו מקום, וזה האבסורד שבדבר הזה לכאורה, הוא מתגעגע למקום שהוא לא יודע מהו. הרי הדבר הקלאסי הוא להתגעגע למקום שהיית בו. הייתי במקום מסוים, עכשיו אני מתגעגע אליו. אבל פה אתה מתגעגע למשהו שאתה לא יכול למצוא אותו בקלות בתוך המסגרת האנושית. ובכל זאת אתה מתגעגע אליו, וזה מבחינת כן רבי נחמן, איזושהי תנועה שמכוונת אותך לזה שבעצם היית, או בעצם יש בתוכך המקום הזה, שאתה מתגעגע אליו, המקום שאפשר לכנותו, אם נרצה, הניצוץ או הנקודה האלוהית, אבל יש בך איזשהו משהו שמנחה אותך לחפש מעבר, כן, למים וללחם של הקיום, נקרא לזה. הצימאון הוא נצחי, ואם הצימאון הוא נצחי, הדבר היחיד שיכול לענות עליו, זה גם משהו נצחי. אז כל דבר שהוא לא נצחי, בין אם זו הנאה, כן, אם נקרא לזה הנאה חומרית, בין אם זה איזה סיפוק שהוא לכאורה סיפוק נפשי, אבל סיפוק נפשי מאוד ספציפי, בנקודה ספציפית, הוא לא יענה על הדבר הזה כי הוא בן חלוף, והצימאון הוא לא בן חלוף, ולכן בעצם הקמיהה היא לאיזשהו נצח, לאיזשהו אינסוף, אם נשתמש בשפה הקבלית, חסידית. וזה מה שדוד אומר, צמא לך נפשי, כמה לך בשרי. דוד המלך נותן כתובת למי ולמה הוא צמא, לקדוש ברוך הוא, לעבודת השם, לרוחניות. במקום אחר בתהילים, יש מזמור אחר, שם הוא אומר, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שיפתי בבית השם כל ימי חיי, ולבקר ביחלו. לבקר זה כמו ביקור במוזיאון, משהו זמני. לכאורה, אם אתה רוצה כל הזמן לגור ביחלו, להיות שם בקביעות, למה הוא אומר דווקא לבקר? אלא הוא מתפלל שיהיה שיבתי בבית השם, שאני כל היום יהיה בבית השם.
אבל כל יום וכל שעה אני ארגיש שזה ביקור. בביקור אתה בא למקום חדש, וואו, איזה יופי, תראה, מעניין, מעניין. אתה לא, אוקיי, אני ממשיך על את החיים. כשאנחנו נכנסים הביתה אצלנו, אני לא מסתכל, אני יודע את הבית. כשאני בא לאיזה מקום יפה, לאיזה ארמון יפה, אני מתחיל, פעם ראשונה אני מתחיל. אומר דוד המלך, אני רוצה, שיבתי בבית השם, אבל אני לא רוצה להיות סטטי, אני לא רוצה להיות באותו מדרגה. אני רוצה כל פעם להרגיש שזה פעם ראשונה אצלנו. אני רוצה כל פעם להרגיש את החיסרון. מה זאת אומרת? שאני יותר מגיע למדרגה, ויותר מגיע למדרגה, ויותר מגיע למדרגה. זאת אומרת, אני מרגיש את האין סוף של זה. אז אני עכשיו פה, אני רוצה את זה, כשעליתי לפה, אני רוצה את זה. זאת אומרת, אני לא רוצה להסתפק עם עצמי. אז זה הפשט צום הלכון נפשי, שהוא מגלה את הנשמה שלו. חלק שני, כן בקודש חזיתיך. דוד המלך הוא פה אומר, וואי, אני צמא, אני כמו במדבר, אני צמא נפשי וזה. ואז משפט אחרי זה הוא אומר, כן, כן, ראיתיך, אז מה אתה כל כך מתגעגע אם ראיתיך? אז באמת בשיר השירים, כל הזמן יש שהמפגש הוא כאילו בין הקודש, בין הקודש לבן אדם, כל הזמן חמקמק, שזה חלק מהמהות שלו. אז כנראה גם פה, דוד פה מתגעגע ואתה יודע, יבש בלי מים, ופתאום אחרי זה, אופס, פתאום הוא נזכר ברגע שכן, היה איזה רגע שחזיתיך, ראיתי את כבודיך וזה, היה איזה רגע כזה. וזה הפירוש הפשוט בכן בקודש חזיתיך, שדוד בזמן שהוא נמצא במדבר, הוא נזכר בפעמים שבהם הוא כן היה בקודש, הוא כן הרגיש, והוא מבקש לחזור לרגעים האלה. אז אפשר לומר שלאדם יש את המקומות בחייו שהם כן בקודש חזיתיך, שאתה מבקש לעשות את התנועה של החזור אליה, וזו תנועה מאוד קשה, לחפש את הנקודה הזאת. אז אפשר לקרוא ככה גם את המזמור, את דוד, היה איזה מקום שבקודש חזיתיך, ועכשיו אני מרגיש בארץ צייה, אז אני רוצה לחזור אל המקום של המים. כשאתה צמא, כשאתה כבר כאדם בוגר צמא, אתה כבר יכול לדמיין את המים על הלשון. יש בך איזה משהו, זאת אומרת, כשאתה אומר צמא נפשי, אתה לא לגמרי יודע למה, אבל כן יש משהו. יש איזה מושג שמדריך אותך, אני חושב שלכל בן אדם יש את הרגעים האלה. ולכל אחד יש את המקום הזה, אבל הוא מקום נורא חמקמק, שבשעון החיים, בשעון השגרה, מאוד קל לאבד אותו. כאן בא בעל שם טוב ונותן לזה פירוש עמוק יותר. הוא מוסיף מילה בכן בקודש חזיתיך, שמפרש את המילה. כן בקודש, הלוואי בקודש חזיתיך. כלומר, גם בזמנים שאני אהיה חזרה בירושלים, הלוואי שגם שם אני ארגיש את הצמאון והתשוקה לקדוש ברוך הוא, כמו עכשיו במדבר. כשאני במדבר אני מרגיש משהו שבקודש לא הרגשתי, שבירושלים לא הרגשתי. אני רוצה להביא את זה גם לירושלים, וזה כמובן, זו החתרנות של החסידות, שבעצם מה הבשט אומר כאן? אם תדע לחיות גם ביער כמוני, אתה מרגיש שם משהו שבבית המדרש אתה לא מצליח להרגיש אותו. ואולי תוכל לקחת אותו מהיער לבית המדרש. ועל הפירוש הזה צריך לשאול, איך יכול להיות שבמדבר בן אדם ירגיש צמאון וקרבה לקדוש ברוך הוא יותר מאשר בתוך הקודש? לאונרד כהן, אליעזר בן ניסן הכהן, יש לו איזה תיאור של בתי הכנסת של ילדותו במונטריאול, והוא גדל אצל סבא שלו שהיה רב, והוא מרגיש שהמקומות האלה הפכו להיות מאוד הם הממסד של החיים. הכל ככה מסודר. אתה יודע, כל אחד קונה את הכיסא שלו, והקהילה היהודית היא קהילה בקנדה חזקה כלכלית, וכולם באים בנוחות, במיטב בגדיהם, לבית הכנסת, ואין שם איזו כמיהה. אתה יודע, יש לו ספר שקוראים לו The Book of Longing. המילה longing היא מאוד יפה. אתה רוצה משהו שבמרחק, you long for something. ואין שם, כאילו, הכל מסודר, הכל לידך, אין שם את הכמיהה הזאת. אז אני חושב שזה בעצם הביקורת של הבעל שם טוב, שדווקא כאילו בתוך הקודש ובתוך החיים הדתיים המסודרים, עם ההיררכיה המאוד ברורה שלהם, יש קהילה, יש רב לקהילה, ודוביד יושב כאן, ומויש יושב כאן, וזה, והכל מסודר. ופה, מה בין זה לבין הצימאון? איפה הצימאון כאן? לא הצימאון לא יודע מה, לא לגלנפידיך, וגם לא לסופר דרינק באזורים אחרים. זה הצימאון שאנחנו מדברים עליו. וזה לא דבר קל. אף אחד לא רוצה להסתובב בעולם צמא כל הזמן. להפך, אנחנו מנסים להגיע בחיים שלנו לאיזה אזור נחות שאנחנו מרגישים בו שהגענו למשהו קבוע. אנחנו רוצים בית משלנו, משפחה, ילדים, עבודה, קריירה, ואם זה בחיים הרוחניים, בית כנסת, קהילה, חברות הקבועה,
קביעות איטים, משהו שגרתי שקורה כל הזמן בלי הרבה דרמות. נטייה בסיסית האנושית, אני חושב, היא נטייה למצוא דרכים להלחש את הצימאון הזה או לשים אותו על אש קטנה. ופה השאלה אם אתה לא מאבד איזה יסוד נורא חשוב בקיום שלך שמכוון אותך אל הדברים שבאמת אתה קמה להם. והבעל שם טוב בעצם אומר, אל תהלחש. והוא גם אומר, ושים לב, שדווקא כאילו המקומות שאמורים להיות המקומות של הצימאון, הם מקומות שהרבה פעמים אתה משתמש בהם כדי, מה, אני לא בן אדם עם צד רוחני, אני הולך לבית הכנסת, אני מתפלל, מה הבעיה? זה דבר חשוב, אבל מצד השקפתו של הבעל שם טוב, הצימאון נשאר עזוב. ואתה לא באמת עונה עליו. ואולי גם עתיד להתפרץ, המצב הזה הוא עתיד להתעורר פתאום בבת אחת, הוא עתיד להתפרץ, כי אתה בעצם רק דוחה אותו. אז מה אפשר לעשות? איך אפשר לשמור על איזון מצד אחד, לשמר את הצימאון, את התשוקה לקדוש ברוך הוא, לא לנסות להדחיק אותו, אבל מצד שני גם לשמור על שגרה, על חיים שפויים? איך אפשר שהצימאון ישפיע גם על חיי היום-יום, גם על השגרה שבין קודש לחול? לכל בן אדם, כשהוא שר את הניגון הזה או סתם, יש לו זמנים של התעוררות. מה אני עושה עם ההתעוררות הזאת? אז בדרך כלל אנשים, הוא מרגיש את ההווה, הוא מרגיש את החיים, עכשיו אני מרגיש, אני מתרגש, ואני... אבל יש כאן משהו הרבה יותר עמוק, הרבה יותר שאנחנו צריכים לעשות. דווקא בזמן שאתה מתפלל, או אתה מנגן ניגון, או אתה באיזו התוועדות, או אתה באיזו, כמו שאומרים, היי. דווקא עכשיו תחשוב על הזמנים של החולשות שלך. ברגע שאתה מרגיש את ההתעלות נפש הזאת, עכשיו זה הזמן שתחשוב לעצמך בראש, תדמיין לעצמך את הזמנים שאתה לא במצב הטוב שלך, שפתאום יש לך איזה תאווה. ועכשיו תחליט, עכשיו שאתה היי, אתה יכול לכבוש את אותו התאווה הזאת. עכשיו תחליט לעצמך ותראה את עצמך, גם שחס ושלום, מחר, מחרתיים, עוד שבוע, שבועיים, אני אהיה במצב של ירידה, אני צריך לחיות עם המצב הזה של עכשיו. זאת אומרת, תיקח את אותו המצב שאתה חי עכשיו, ותנסה לחבר אותו למצבים הלא טובים שלך, שאתה מחליט עכשיו, לא, אני מתרומם מהמצב הזה גם כן על אז. זה גם כן הלוואי בקודש חזיתיך. זאת אומרת, גם אם יהיה לי המצב אחר, שגם אני אסחוב אותו איתי. וזה הרגע של הניגון הזה, צמא לך נפשי, שאתה מנגן אותו בהתוועדות חסידים, אתה מתעורר ואתה נזכר בזה שהצימאון קיים, גם אם אתה בן 40 שכבר לא מתרגש וקופץ כמו נער בן 16. אני חושב שההתרגשות שהניגון הזה מעורר באנשים, היא לא לשווא, הוא נוגע בהם באיזושהי נקודה פנימית. יש פה בלוז, מבחינה מוזיקלית, זה לא איזה ניגון שמתפתח, יש פה איזו מנטרה שמולחנת מאוד יפה בעיניי, ובאיזו פשטות, אבל כזאת עם עומק, והמנטרה הזאת, כשאתה חוזר עליה, היא מעוררת אותך, כי היא מדברת אליך. צמא לך נפשי. לילה אחד, באולפן תל אביבי, בשעה מאוחרת, קורה מפגש אקראי בין שתי נשמות, מפגש של עולמות. בחדר אחד יושב ברי סחרוף עם הגיטרה החשמלית שלו, ובחדר השני המפיק והמוזיקאי נאור קרמי עם הילי תנבור שלו, כשפתאום ברי שומע את נאור מנגן מהחדר ליד. ואז שמעתי את הילי תנבור הזה, ואמרתי, וואו, מה זה הדבר הזה? בוא תנגן, לא משנה מה, ואני לא זוכר אפילו על מה ניגנת. 12 בלילה זה היה. 12 בלילה, בדיוק. אחרי תקופה, נאור מזמין את ברי להתארח יחד עם הלהקה שלו, התזמורת העממית, ושם הוא משמיע לו לראשונה ניגוני חבד, את קול דודי ואת צמא לך נפשי. פעם ראשונה שמעתי את זה, אמרתי, וואי, זה מהדברים שאני מחפש תמיד במוזיקה, משהו שהוא פשוט, לא מורכב, ונכנס לך ישר ללב. זה מה שהרגשתי עם הדבר הזה. על הוואן. על הוואן, נכנס לך ללב, וזה, אין שם הרמוניה מיוחדת, אין שם איזה קצב מיוחד או מורכב, אין שום מורכבות. צלילים פשוטים שיחסים ללב, אמרתי, טוב, וואלה, חבדניקים האלה כנראה הבינו משהו בעניינים של לב. ולברי שגדל על מוזיקת רוק ובלוז, זה התחבר לו למשהו פנימי עמוק יותר. אז פה באמת, משהו במנגינה הזאת, בזה, זה חיבר לי את הכל ביחד. גם יש שם משהו, נגיד מהבלוז, מה אתה יודע, שירה של אנשים שנמצאים במצוקה, שאני פעם ראשונה שאני גדלתי על בלוז, ורוקנרול בא מבלוז, אז אתה יודע, כאילו העבדים האלה, אתה יודע, העבדים השחורים, שהם בשדות של הכותנה שרים, כמה קשה להם, או הגוספל שלהם, הזה. אז פה מצאתי את זה ישר זה חיבר אותי, זה גם בלוזי, וגם מלודי ועמוק.
ברי החליט שהוא מכניס את סמה לאלבום שלו, שיצא בתשע"א 2011, בשם "אתה נמצא כאן". וזה היה הפעם שצמה לחניו שקיבל עיבוד ישראלי עכשווי, והגיע להרבה מאוד ישראלים שלא הכירו ניגונים לפני זה. העיבוד שברי עשה לפני 13 שנים, הוכיח שאפשר להביא ניגונים חסידיים עתיקים, בעיבוד יותר ישראלי ולחבר אליו קהלים שלא גדלו על ניגונים. באחת לכמה הופעות, יש איזו קבוצה של אנשים צועקים מהקהל, צמה, ואני עושה את זה, אני עושה את זה. שרים, נכנסים, מתחילים להתחבק, נהיה רגע כזה של ביחד, נהיה רגע של ביחד. אבל מבקשים אותו, זה הקטע, מבקשים אותו. מאוחר יותר נאור מוצאים הלהקה שלו דיסק ניגונים, ומשם הרב שילט מגיע אליו כשהוא מחפש להוציא אלבום של ניגונים כאלה, וכך התפתח הפרויקט המוזיקלי צמה. את הניגון הזה גילה הרבי מלובביץ' בתשי"ד 1954, ומאז הרבי היה מרבה לשיר אותו, בקולו. וכמו שפתחנו, זה לא במקרה שזה הניגון הכי מזוהה ומפורסם עם הרבי, כי זה מה שהרבי ראה בעולם, ראה באנשים, את הצמאון הענק לאלוקות. מאחורי הבורגנות והיום יום והשגרה, יש נשמה מתגעגעת לקדוש ברוך הוא. לכן הרבי שלח שלוחים לכל מקום, להגיע גם ליהודים כאלה שנראים רחוקים, אבל באמת הם בוערים. כמו הניגון הזה של הצום הולכו נפשי, זה שאתה מאמין שיש בך ובכל אחד ואחד את החלק אלוקיו עם הלמש, זה בעצם מה שהרבא עשה. הרבא, המהפכה של הרבא, שהרבא פאמין בכל המהות שלו, שכל יהודי קרוב לקדוש בו, וכל יהודי בתוך תוכו אוהב את הקדוש בו. ספר הסיפור, אני למדתי בכל תורה, ופעם הלכנו בששת הימים אל הכותל המערבי, אז הלכנו, קבוצה של בוחרים, עם הראש השיבי, עם רב שחילום זלם לאורבך, ושמתקרבים, רואים אותו עומד ככה ולא זז, והבוחרים חשו, הסתכלו, כנראה הבינו שהוא מסתכל על הכותל, אבל הוא עומד, אומרים הראש השיבי, אולי נתקדם, פתאום רואים שהוא לא מסתכל בכלל על הכותל, מסתכל על החבר'ה שמניחים תפילין שם, מתרגש נורא, ואז הוא אמר כזה, משפט, אני מכיר המון גדולי ישראל שמאמינים בקדוש ברוך הוא, אבל הרבה מאמין בקדוש ברוך הוא ומאמין בכל יהודי. אז 30 שנה להסתלקותו של הרבי, זו הזדמנות בשבילנו ללמוד מדרכיו של הרבי, להאיר את הצמאון והרצו הפנימי שבתוכנו, אבל לא פחות גם לעורר את הצמאון אצל יהודי אחר. זה יכול להיות חבר לעבודה, מישהו מהבית כנסת, חברות החדשה, שיעור חדש, כל אחד במקום שלו. צמא לך כמה לך בסיים. תודה שהזנתם להללו, פודקאסט הניגונים של צמה. אני שמולי קפלן, ניהול והפקה מנדי בלוי, עיצוב סאונד אפי שיינר. תודה לרב משה שילט, לרב שבתאי סלבטיצקי, לנדב אלפרין ולברי סחרוף. תודה מיוחדת לנאור קרמי. לפרק הזה ולכל הפרקים של הללו ניתן להזין בכל אפליקציות הפודקאסטים. להתראות בפרקים הבאים.
Ni ni la la.